התעצבו בפינה חשוכה עומדת עבור חושב על דברים בקצב חדש מריץ מחשבות מנסה על הדף שוב אני נפגש עם רגע של בידור מרגיש בכל הכוח יודע דברים בנו כל הזמן משחק בחוטים אז איך זה בסוף שכולנו נפגשים עם אותן הבאות אותם הריגושים בבית הרובות הקטן של אז איך אני נזרע חזק אל הקירות נופל אל תוך עצמי כבר לא יכול לראות מאבד את התחושה אם עכשיו את מרגישה מה זה נקרא להיות לבד להיות לבד אז איך זה בסוף עם אותן הבאות ואותם הריגושים בבית הבובות הקטן של אלוהים אז איך אני נזרע בכוח אל המיטה האופך שחור, הכל פה השתנה, נמאס לי ליצור, דרך אוזניים אטומות, שוב אני לא יכול לראות, לא יכול לראות, אז איך זה בסוף, שכולנו נפגשים עם אותן ואת הבובות הקטן של אלוהים.